תפתחו ספר נחמיה בפרק ח', עזרא הסופר מוציא את כל עם ישראל לרחוב, על הבמה קורא בפניהם, מוציא ספר תורה, וקורא בפניהם קללות בראש השנה. ראש השנה. אנשים מפחדים מכל דבר שזז בראש השנה. כל דיס של מנהג בראש השנה. תפוח בדבש וגזר גמדי ורוביה וסילקה וקרתי. סימן הטבה. שיהיה ברוך השם, אם הוא לא מצליח להשיג ראש של כבש, הלך עליו. השנה נגמרה, אין שנה, אין ראש של כבש. היום אני בא לאיזה שיעור באיזשהו מקום, אני שומע אחד אומר לשני, אומר, תשמע, לא היה ריאות באטליז. לא היה ריאות. אולי אתה יודע איפה משיגים ריאות. חשבתי הוא צריך לעבור השתלה. אומר לו, שמה אתה צריך ריאות? הוא אומר, מה? ראש השנה בלי ריאות? אמרת לו, מה, זה משהו חדש? כן, אומר, אנחנו נוהגים לאכול ריאות בראש השנה. שמעתם מדי פעם? מה? פרסים. כן. שיהיה אבונותינו קלה כריאה? יופי. הוא לא אמר לי אבונותינו. שתהיה שנתנו קלה כריאה. וואלה. למדתי דבר חדש. שיהיה שנתנו... מי? כף החיים מביא? בן פורת יוסף. טוב. בסדר גמור, הוא מביא מנה כף החיים. לא ידעתי. לפני שנתיים, בשיעור שלי בראשון, הביא ליהודי אחד לסרדינים. הוא אומר, כבוד הרב, שיהיה לך לראש השנה. לא, מה זה? הוא אומר, תגיד, יהי רצון שיסור הדין. זה סרדין, שיסור הדין. טוב. כל אחד עם המנהגים שלו. לא ניכנס. אני אומר, סיפרתי לכם פעם פה את הסיפור עם האננס, בטח אתם זוכרים. אבל לא משנה. בקיצור, אדם אחד קורא לו משהו בראש השנה, הוא כל השנה מבואס, הוא לא יודע מה קרה לו. אם סימן הטבע, ההתחלה של השנה זה סימן טוב לכל השנה, גמרנו. אם חס וקרילה לא הלך לו, הוא לא מצליח להשיג גזר גמדי, הוא לא יודע מה הולך להיות איתו, הוא כל השנה בחרדות. לא אכלתי גזר. סרדין גם מהבן ישחי? לאכול סרדין, בן פורץ יוסף. טוב, אני הולך ללמוד את הבן ישחי בלי נדר. הולך להיות שולחן אחר בראש השנה. יש עוד דברים. תגיד לי, אננס גם כתוב? לב טוב גם. כבד יש גם? כבד קצוץ אין? טוב. בסדר. כל אחד והמנהגים שלו, לא ניכנס, ברוך השם, מנהגי ישראל יפים, ברוך השם. ספר לכם את הסיפור, אם כבר מזכירים, ספר לכם סיפור. תשמעו מה זה כוחו של מנהג. לפני כמה שנים, ערב ראש השנה, הלכתי לאיזה חנות ירקות לקנות משהו. נכנס לקנות, אני רואה אברך מתנשף. ככה מגיע בנשיפות. אמר לו, מה קרה? עשית ג'וגינג? 1:30 ערב ראש השנה, מה, אתה רוצה התעמלות? לא, הוא אומר למוכר, יש לך אננס? אננס. שאלתו, מה זה? כף החיים? מה אננס? מה קרה? לא אומר, זה מנהג במשפחה שלנו, אוכלים אננס, שכחתי לקנות. שואל את המוכר, יש לך אננס? אומר, כן. כמה עולה? 50 שקל. 50 שקל לפני 8 שנים, המון כסף, המון כסף. ראש של אננס, באמת היה ראש שנהיה לראש ולא זנב, היה אפשר לומר על זה. כזה ראש. טוב, אני שואל אותו, תגיד לי, מה פתאום אתה אוכל אננס? הוא אומר, אצלנו במשפחה, אמא שלי הביא את זה מאבא שלה, לא יודע מאיפה הוא בא. הוא אומר, כתוב בגמרא, אומרת הגמרא, רואה ט' בחלום, יצפה לטובה. מי שרואה נון בחלום, אומרת הגמרא, ניסים יעשו לו. מי שרואה שני נונים בחלום, ניסי ניסים יעשו לו. אנחנו אוכלים אננס ואומרים יהי רצון שניסי ניסים יעשו לנו. יופי, יש מנהג טוב. כמעט שכנע אותי לקנות אננס. אני יושב עד שהוא שוקל שם את הדברים, אני אומר לו, תשמע חביבי, יש לי בשבילך פתרון. צלצל 1-800-394-7-47, קופת העיר, תתרום 48 שקל. אומר לי, למה? אמרתו, אתה יוצא בשתי שקל, לא צריך לבזבז 50. אומר לי, למה? אמרת לו, בשתי שקל אתה קונה בננה. גם בזה יש שני נונים. אם אתה מחפש נונים, למה 50 שקל? בשתי שקל יש לך ראש של בננה, נגמר הסיפור. עם הקליפה.
בקיצור, כל אחד עם סימן התו, כל אחד עם מנהג טוב, הכל שיהיה טוב. הולך עזרא הסופר בראש השנה, ומה עושה? מוציא ספר תורה וקורא בפניהם את הכללות שבמשנה תורה. עם ישראל, כללות בראש השנה, נגמר השנה. התחילו העם בוכים, נכנסו לעיצבון. בא אליהם נחמיה, אומר, רבותיי, לא להתעצב היום, לא לבכות. לכו אכלו משמנים ושתו ממתקים ושילחו מנות, כי קדוש היום לאדוננו. אתם יודעים מה זה ראש השנה? למה הוא אומר להם? כי חדוות השם ימאוסכם. תהיו בשמחה, חדוות השם זה המאוס שלנו בראש השנה. אתה קורא את הפסוקים בנחמיה, אתה שואל את עצמך, מה הוא רוצה? מה הוא רוצה? אתה רוצה להפחיד אותם? הפחדת, השגת את המטרה, כולם בוכים. כולם בחו, אומר, לא לבכות, תתחילו לשמוח, היום זה יום של שמחה. אז בשביל מה הפחדת אותנו? בשביל מה הפחדת אותנו? רצית לבדוק אם שק הדמעות עובד? בשביל מה? כולם בוכים, אומר, לא לבכות, עכשיו לשמוח, הדבת השם העושכם, מה זה? מצד אחד ככה, מצד אחד ככה, מה רוצים מאיתנו?